הפעם במדע בבית, הקוד הסודי של האצטרובלים. אנחנו נמצאים במעבדה המולקולרית של גן המדע, ואיתי העוזרת הנאמנה שלי, גפן. היי גפן. היי. מה, את סופרת את הבליטות של האצטרובל? כן. כמה יש שם? לא יודעת. את יודעת שיש בתוך האצטרובל קוד מתמטי סודי שאפשר לגלות? מה? בואי נספור את הנבגים ונראה אם יש מספרים שחוזרים על עצמם. מה שצריך זה אצטרובל וטוליפ. לך כבר יש אצטרובל, אני גם אקח אחד. נסתכל עליו בדיוק ככה, הפוך, על הצד התחתון. את רואה שהבליטות, הנבגים של האצטרובל, מסודרים בספירלות. אז בואי ניקח טוש או צבע ונספור כמה ספירלות כאלה יש. איך עושים את זה? מתחילים בבליטה אחת. ככה? כן, אז יפה. אז זאת ספירלה אחת, נכון? היא מתחילה במרכז של האצטרובל ומסתובבת לה החוצה. זאת אחת. עכשיו, יש עוד כאלה, נכון? מפה יוצאת עוד אחת. אני ספרתי חמש. חמש ספירלות שיוצאות ממרכז האצטרובל. חמש. בוא נראה כמה יש אצלך. שמונה. אז לך יצא שמונה. קודם ספרתי ספירלות שהלכו בכיוון אחד, עם כיוון השעון, ועכשיו אני אספור בכיוון השני, נגד כיוון השעון, על אותו אצטרובל. אני ספרתי הפעם שמונה. גם אני. גם לך יש שמונה? כן. מעניין. שמונה, שמונה, חזרה. טוב, בוא ניקח אצטרובל. אולי זה, אולי אלה אצטרובלים מקולקלים. אולי הם תיאמו עמדות אחד עם השני והסכימו שיהיו להם שמונה ספירלות. בוא ניקח עוד אחד. כמה יצא לך? שמונה. שמונה עוד פעם. אני מצאתי אחד שבכיוון אחד הוא קצת יותר צפוף, ויצא לי 13. אז אנחנו רואים כשאנחנו סופרים ספירלות, אנחנו כל הזמן מקבלים את אותם מספרים. 5, 8, 13, אלה לא סתם מספרים. אלה מספרים ששייכים לסדרה מיוחדת, שנקראת סדרת פיבונאצ'י. זאת לא סדרת טלוויזיה, אלא סדרה מתמטית עם חוקיות מאוד מאוד פשוטה. היא מתחילה במספרים 1 ו-1. ומכאן המספר הבא הוא תמיד הסכום של שני אלה שהיו לפניו. אז 1 ועוד 1. 2. 1 ועוד 2. 3. הבא בתור? 5. חבר שלנו מהאצטרובלים. 3 ועוד 5. 8. גם אותו אנחנו מכירים. 5 ועוד 8. 13. המספרים האלה יוצרים את סדרת פיבונאצ'י. זאת סדרה מיוחדת שמוצאים אותה בכל מיני מקומות מפתיעים, כמו באצטרובלים, ואפשר אפילו לצייר אותה. רוצה לראות? כן. זוכרת מה היו שני האיברים הראשונים, ממה התחילה סדרת פיבונאצ'י? אחד ואחד. אחד ואחד. אז אנחנו נעשה שני ריבועים קטנים, כל אחד בגודל של משבצת אחת. אז אחד יהיה כאן. אחד. ולידו תצרי עוד ריבוע קטן. מצוין. מי הבא בתור? שתיים. שתיים. מה אנחנו נעשה? כל איבר בסדרת פיבונאצ'י הוא הסכום של שני הקודמים. אז על הסכום של שני הריבועים האלה, אנחנו בדיוק יכולים לצייר ריבוע חדש, שהגודל שלו הוא 2/2. נכון? כן. אז זה הריבוע שמתאים למספר 2. מי הבא בתור? 3. 1 ועוד 2 זה בדיוק 3, אז אנחנו יכולים לצייר ריבוע שהוא 3/3. מה עכשיו? 5. 5. נעשה עוד 1. 8. תספרי טוב טוב את המשבצות. את רואה שאנחנו מקבלים כל מיני מלבנים. ככל שנוסיף עוד ועוד ועוד ריבועים, אנחנו נקבל בסך הכל מלבן גדול יותר וגדול יותר וגדול יותר, והמלבן הזה הולך ונהיה יותר ויותר דומה למלבן מאוד מאוד מיוחד, שנקרא מלבן הזהב. את המלבן הזה הכירו עוד בתקופת היוונים, וכל מיני ציירים והאדריכלים חשבו שהוא יפה במיוחד, בגלל זה נתנו לו את השם, מלבן הזהב. אז כמו שאת רואה, המספרים האלה שמצאנו באצטרובלים, 3, 5, 8, 13, הם לא סתם מספרים, והם צצים בעוד כל מיני מקומות מפתיעים.
למשל, אפשר למצוא אותם בקרובית הזאת. את רואה שגם היא בנויה במין מבנה כזה של ספירלות שיוצאות החוצה. כן. אז כשסופרים את הספירלות האלה, גם מקבלים את המספרים של סדרת פיבונאצ'י. בפרחים, גם כשמסתכלים פה פנימה, נכון? את רואה? שגם הם מסודרים בספירלות, ואם היינו סופרים את הספירלות האלה, גם היינו מוצאים את המספרים של סדרת פיבונאצ'י. אנחנו נמצא את סדרת פיבונאצ'י גם בארטישוק, גם בחמנייה ובכל מיני צמחים. אתם חושבים שאתם יכולים למצוא את המספרים של סדרת פיבונאצ'י או את מלבן הזהב מסתתרים איפשהו, בטבע או בבית? תצלמו, תשלחו לנו, ואנחנו נפרסם את התוצאות הכי יפות. ואל תשכחו לעשות לייק לסרטון. ביי.